מה קורה חברים? אנחנו בעוד שיעור לימודי על מודל ה-MMXM, וכמו שאני אומר לכם, זה מודל שיודע להביא הפצות מאוד מאוד חזקות. זו העסקה שלי שהייתה היום, אני לקחתי אותה בחוזה המיקרו, כאן אני עשיתי את הניתוח, עוד מעט נראה גם את הכניסות, את היציאות וכל מה שצריך. אז זה בגדול מה שקרה היום, אני גם מוחק הכל ורוצה לחזור איתכם בחזרה לאיך בעצם כל התהליך הזה, ההבנה של המודל קרתה, שאנחנו צריכים לעלות. אז בואו נתחיל. אז אני רגע, ברשותכם, אמחק פה את כל הדברים, ממש נעשה הכל מההתחלה. שנייה, אני רק אעשה פה מחיקה, ואנחנו מתחילים. אז ככה, אני מתיישב בערך במסכים באזור 10 בבוקר, מתחיל לנתח את היום שלי. אוקיי, בואו נתחיל רגע, נלך עוד יותר קצת אחורה, כן, לאיך נסגר אתמול המסחר. כן, המסחר נסגר אתמול ככה. כן, קיבלנו הפצה עם ה-CPI, ה-CPI, אני לא שכרתי, לא אתמול ולא בשני, לא מצאתי את המודל שלי, למרות שהשוק טס בצורה מאוד מאוד חזקה, אוקיי, וזה חלק מזה, בסדר, אין מה לעשות. אבל שהמודל קורה, הוא קורה בענק והוא קורה בעצם עם הפצות. ואז ככה בעצם נסגר יום המסחר של אתמול, אוקיי? עכשיו, מתחיל יום המסחר הנוכחי, אני פותח גרף יומי, קודם כל אני רואה שיש לי כאן גאפ יומי, בתוכו 4 שעתי, ואני עוד פעם מסמן לי את כמו שאנחנו מכירים, גרף יומי, מסמן לי גאפ יומי, יורד לגרף 4 שעות, אוקיי, מסמן לי גאפים של 4 שעות, אוקיי, בואו נעשה רגע זום קצת, בסדר, גאפים של 4 שעות, מסמן ES נסדק, יורד לשעתי, אוקיי, ממש, עוד פעם, אני לא מראה לכם כל שיעור משהו אחר, שתגידו וואו, כל פעם מראה משהו אחר וזה עובד לו. תשימו שאני הולך להראות לכם, כבר שיעור שלישי שלנו, אני הולך להראות לכם כל פעם את אותו הדבר. זה חוזר על עצמו, כל פעם אותו הדבר. אז בתוך 4 שעתי, מסמן לי את השעתי, בסדר? גם ב-S&P, בסדר? הגאפ השעתי הוא כבר כאן מתחיל ב-S&P, בסדר? אני פשוט מקצר אותו לאיפה שאני אמור להסוויפ, כביכול. אוקיי? אז אני מסמן אותו בעצם לאזור הזה. אני אריץ קצת את הגרף, הלכתי יותר מדי. אז זה בהיבט הזה, בסדר, ככה נפתח היום כבר, זה בעצם הלילה, בלילה אנחנו קצת עולים, בסדר, הבייס שלי מן הסתם הוא בייס עולה, בסוף אני לא יודע מאיפה השוק ייקח נזילות, בסדר, תראו כמה גפים יש לי מלא גפים, אבל מה הסברנו? אני מסמן את הגפים, ושהשוק מגיע לאזור מסוים, אני פשוט אמור לחפש את המודל. אם המודל מופיע, זאת אומרת, השוק רוצה לקחת נזילות מהגאפ הספציפי שהוא מופיע בו. אני עכשיו ארד איתכם עוד יותר לעומק ואנחנו נדייק את זה. אוקיי, מי שם לב עוד מה יצרנו? שימו לב שיש לנו SMT בין ימים לירידות. האם הבייס שלנו משתנה? כי יש SMT בין ימים לירידות? ממש לא. למה? כי אין לי בייס לירידות. חוץ מ-SMT אין לי כלום. אם היה לי גאפ 4 שעתי יורד, שיש לי במה להאחז, אני אגיד וואלה, יש מצב. משנים מה שנקרא כיוון. אבל כל עוד יש לי SMT שהוא נגד הבייס הראשי, וזה אני רוצה שתזכרו טוב טוב ותרשמו לכם. כל עוד יש לי SMT שהוא נגד הבייס הראשי, מה שה-SMT הזה יעשה, זה בסך הכל, תקשיבו טוב מה אני אומר, להוריד את השוק לאזור עניין, אני לא יודע אם זה כאן, או אולי זה יותר נמוך, אבל זה מה שהוא יעשה כדי להמשיך להפיץ.
אוקיי? מתי אני אגיד הבייס משתנה לי? ברגע שנפתח דיספלייסמנט למטה 4 שעתי, אני אקבל MSS 4 שעתי, דברים מהסוג הזה, אני אגיד וואלה, אולי הבייס משתנה. אבל כרגע זה לא קרוב בכלל. בסדר, אז הגאפ השעתי ב-S&P, בתכל'ס סוכן, אני גם מקצץ אותו קצת, כי אני רוצה את האזור שאני בעצם מחפש להסוויפ. אוקיי, אז ככה זה, אנחנו ב-11 בבוקר. אוקיי, על פניו יש לי S&P לירידות, ואני יודע שהבייס הוא בייס לעליות, אז הציפייה שלי זה שבסך הכל אנחנו נגיע כאן, וכמו שאני אומר לכם כל הזמן, שימו לב, אני אומר את אותם דברים כל הזמן, נוגעים בגאפ השעתי ובארבע שעתי ב-S&P, שימו, נוגעים כאן באזור 4:30 בבוקר, היום, פותחים רגל למעלה, מכניסים לונגיסטים, ומה שאני אחפש זה לקבל כאן טרטל סופ, SMT, ולהשתגר בחזרה, לקחת את הגבוה. בסדר? כי מה אנחנו אומרים? נזילות פנימית, פנימית זה גפים, חיצונית זה גבוה בגרף, בדרך כלל הגבוה הקודם. אוקיי? זה התרחיש שלי. ועוד מעט אתם תראו את זה גם מוכח בשטח. אוקיי? אז זה בעצם האזור שאני מסמן לי בתור פוטנציאל לטרטל סופ, בסדר? בעצם לקבל עליו את המודל, הנמוכים הללו. בואו נראה מה קורה. שובר נמוך, אוקיי? בשני הנכסים. משמע, שלב ראשון בעסקה יש לי. רוצה להתחיל לראות מה קורה מפה. בסדר? אני רואה שאנחנו מגיבים יפה, בצורה יפה. משמע, זה ה-MSS שצפוי להיות לי. נכון? כמו שאנחנו תמיד אומרים בשיעורים. סווינג פוינט, אחרון ברגל שלוקחת נזילות. אוקיי? זה הרגל. לוקחים נזילות, סווינג פוינט אחרון, זה גם סווינג פוינט היחידי שיש. רוצה לראות, אם אני עושה דיספלייסמנט מעל, אחלה, יש לי מודל, רוצה לראות חזרה לגיפ. בואו נריץ, נראה מה קורה. ושימו לב, לא עולים. מה כן עוד קורה לי? שימו לב, וזה חשוב. עכשיו אני הולך לתת לכם כאן עוד חידוד, שלא דיברתי עליו עד היום, כי עוד פעם, לא יכול להביא לכם את כל התורה במעט זמן, נקרא לזה ככה. שימו לב, טרטל סופ גדול על כל הרגל הזאת, ועוד טרטל סופ קטן אני מכנה אותו טרטל סופ מקומי. אוקיי? מה הדבר הזה יוצר לי? SMT, בין ה-yes לבין הנסדק. שימו לב, הנסדק בכלל לא קרוב לקחת את הנמוך הזה. מה שיוצר לי SMT. איפה ה-SMT הזה קורה? בתוך אזור עניין, אחרי טרטל סופ. משמע, אם עכשיו אנחנו נקבל תגובה, זה אומר שאנחנו נקבל הפצה. אוקיי, אז עכשיו איפה ה-MSS שלי הולך להיות? הולך להיות כאן, זה הסווינג פוינט האחרון שיש לי. וכמו שאמרתי לכם, מספיק שיש לי בנכס אחד, בסדר? זה קביל. כלומר, בנסדק זה יהיה ה-MSS שלי. למרות שהוא לא לקח כאן, הרגל הזאת לא לקחה את הנמוך הזה. בסדר? אבל ה-S&P עשה את זה בשבילו. בסדר? וזה נקרא שבירת קורלציה. אני לא חייב בשני הנכסים לעשות את זה. זה לא משנה לי, נכס אחד, שני הנכסים, לא קריטי. אוקיי, אז זה ה-MSS שלי. עדיין אין לי סגירה מעל. לא כאן ולא כאן.
מעביר עוד נר, בסדר, בואו נסמן את זה כ-MSS, שיהיה לנו יותר ברור בעין. יופי. עכשיו, זה הגאפ שלי, נכון? אמרנו גאפ שהוא מתחת ל-MSS, סמן ב-S&P. עכשיו, בשביל השלמת המודל, אני צריך לחזור לגאפ ולהמשיך, או ב-S&P ולהמשיך, אוקיי? עכשיו אני הולך לתת לכם חידוד, כי זה חידוד חשוב. בסדר, אתם שואלים אותי היום, רק מהעסקה ששיתפתי היום באינסטגרם, מי שעוד לא צפה, גשו לסטורי, העליתי שם את העסקה בזמן אמת, ותכף נראה אותה גם בגרף של החוזה מיקרו. עכשיו אני הולך לתת לכם חידוש, אוקיי? זה חידוש בשבילכם, בשבילי זה לא חידוש, אבל מה שנקרא, אנחנו בונים כאן את התהליך לאט לאט, משיעור לשיעור. הרבה מהפעמים, רק נכס אחד חוזר לגאפ. זה יכול להיות הנסדק, או שזה יכול להיות ה-S&P. ואז מה זה נוצר? מה נוצר לי כאן בעצם, סליחה? מונח שאני בטוח שרובנו מכירים, זה נקרא SMT fill. כלומר שנכס אחד מגיע לגאפ, והנכס השני לא מגיע לגאפ. אוקיי? משמע, זה בדיוק כמו SMT. שנכס כאן ספציפית, ה-S&P, יוצר לי SMT, הוא לוקח נמוך, והנסדק לא לוקח נמוך. ה-S&P עושה את התהליך בשביל הנסדק. אוקיי? אני חוזר על זה. אני צריך שנכס אחד יעשה לי את התרחיש. אוקיי? בדיוק כמו ב-SMT, שנכס אחד לוקח נמוך, והנכס השני לא לוקח נמוך, ואנחנו מקבלים תגובה. אותו דבר בגאפים, שנכס אחד חוזר לגאפ, ונכס אחד לא חוזר לגאפ. אוקיי? אז אני מעביר רגע עוד נר. עכשיו שימו לב, נוצר לי גאפ בשני הנכסים שהוא מעל ה-MSS, אבל זה לא מעניין אותי. מעניין אותי שאחד הנכסים רק יגיע לגאפ התחתון. עכשיו, אם אני מקבל סיטואציה כזו, נגיד ה-S&P חוזר ומגיב, אוקיי? והנסדק לא חוזר לכאן, בעצם הוא מגיע סתם, לא יודע, לכאן, ואז מגיב, אוקיי? מה אני יכול לעשות בסיטואציה כזו? אז מה, אני מפספס עסקה? ממש לא. ברגע שאחד הנכסים מגיע, או שאני נכנס בנכס שהגיע לעסקה, או שאני פשוט נכנס בנכס שלא הגיע לגאפ עצמו. אוקיי? זה לא משנה לי, כי הנכס השני עשה את זה במקומו. אוקיי? בואו נראה מה קורה. שימו לב. שימו לב מה קרה. S&P מגיע לגאפ, נסדק לא מגיע לגאפ. מה זה אומר עכשיו על העסקה? שאם הנסדק לא הגיע, אז זה נסקה? ממש לא. אז או שאני נכנס ב-S&P, כי הוא הנכס שהגיע, או שאני פשוט נכנס במרקט בנסדק, ובונה את אותה עסקה כמו שתכננתי מקודם. אוקיי? תכף אנחנו נראה, אני נכנסתי איפשהו כאן לדעתי. בסדר? ואני בונה את אותה עסקה. כאילו היא נלקחה מהגאפ, עם אותו סטופ, עם אותו הכל. בסדר? לאן אני יכול לכוון? נזילות חיצונית. בסדר? שזה הגבול. בסדר? ואני מחדד את זה שוב. נכס אחד צריך לעשות
את העבודה בשביל השני. אם שניהם מגיעים, סבבה, לא כזה משנה לי, לא כזה אכפת לי. אם רק אחד מגיע, ואתם תראו את זה הרבה גם בבקטסטים שתעשו, וגם בהמשך, בלייב שתסחרו, לא משנה לי. אני רוצה שרק אחד יגיע. אם שניהם יגיעו גם, סבבה, לא כזה משנה. בסדר, תשימו לב, מהנקודת זמן הזו שה-S&P דרך בגאפ, אנחנו פשוט מקבלים הפצה למעלה. בסדר? אני אומר לכם, לכו לסטורי, הכל בסטורי שלי, מתועד בזמן אמת שאני מצלם את המסך. מי שלא עוקב באינסטגרם, שימו עוקב, אני מעלה שם כל הזמן תכנים. ככה זה עובד, חברים. אחרי שלוקחים את הגבוה, שזה בעצם האזור הכי משמעותי בגרף, כבר לא אכפת לי מה הגרף יעשה. יקרוס, ימשיך, לא משנה לי. אני לקחתי את הביס היומי שלי, אוקיי? מן הסתם אחרי שכבר נכנסים לכאן, אז אנחנו צפויים לתקן או whatever. עכשיו בואו נעבור רגע ל-MNQ, אני אראה לכם את הכניסות שלי גם. בסדר? שימו לב את הדיוק, אני נכנסתי ב-288, ממש בשפיץ. בסדר? זה בתיק הפרטי שלי, לקחתי 7%, אוקיי? ככה זה עובד, חברים. ככה זה עובד. אם מישהו חושב אחרת, אתם מוזמנים לכתוב לי, להגיד לי. אני לא רואה משהו שעובד אחרת. חברים, אני מראה לכם את זה כבר פעם אחרי פעם, שזה עובד באותה צורה כל הזמן. ואני אגיד יותר מזה. הרבה נוהגים להגיד ביום לפני חדשות, כי אנחנו היום יום לפני PPI, שיש לנו מחר, ביום חמישי. לא לסחור, הגרף הוא ככה, הגרף הוא מנזיל, בסדר, גם אני הייתי חושב ככה, בסדר? כי לא הבנתי איך באמת השוק עדיין זז באותם זמנים. אבל ברגע שאנחנו מבינים איך השוק זז, זה לא משנה. השוק עושה מה שהוא צריך לעשות בכל יום. בסדר? לא כל יום יהיה את המודל, אבל שיהיה, זה יהיה מודל של הפצה. וזה גם, ברוב הזמן גם יקרה מאוד מהר. בסדר, חברים. אז זה השיעור שלנו להיום, 14 למאי 25. עושה לכם ניתוח בלייב על עסקה שעשיתי ממש ממש הרגע. אני מקווה שגם כאן תקבלו ערך, ואנחנו נשתמע בשיעור הבא. להתראות, חברים.